היי ושלום לכולכם, מה שלומכם? אז רבות נאמר על השמן קוקוס, אבל היום אני רוצה להראות לכם באופן פרקטי לחלוטין איך לקחת שמן קוקוס ולהפוך אותו למסכת טיפוח לשיער, לשיער רך מושלם. אין דברים כאלה, תשארו איתי. אוקיי, אז היום אני רוצה להראות לכם איך לקחת את השמן קוקוס ולהפוך אותו למסכת טיפוח לשיער מושלמת. מסכה שתיתן לכם המון ברק, תעשה לכם את השיער רך. ומעבר לזה, רק שתדעו שמסכה לשיער משמן קוקוס יכולה לעזור לכם בשיקום השיער, לקצוות מפוצלים, לקסקסים, ובכלל השיער שלכם ייראה הרבה יותר בריא, חלק וכיפי. אז אני מאמינה ששכנעתי אתכן, ויאללה, בואו נצא לדרך. אני אוהבת להתחיל בסירוק השיער. אני מסרקת את השיער ומתירה את כל הקשרים. לאחר מכן אני לוקחת מעט שמן קוקוס ומתחילה לעשות את השיער שלי קודם כל בקצוות למטה. אני מעשה את השיער טוב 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 טוב, אני עוברת על הכל, רואה שאין שום מקום בשיער ששכחתי, ולאחר מכן אני לוקחת עוד קצת שמן קוקוס ומתחילה לעשות את הקרקפת. חשוב מאוד לעשות עיסוי טוב טוב לקרקפת כדי להחדיר את כל הדברים הטובים של השמן קוקוס. ברגע שאנחנו מחדירות טוב טוב את השמן קוקוס לתוך השיער, השיער צומח באופן הרבה יותר בריא. אז אחרי שסיימתי למרוח את השמן קוקוס על השיער שלי ולהחדיר אותו טוב טוב לקרקפת, אני לוקחת מגבת, כל מגבת שיש, לא צריך איזושהי מגבת מיוחדת, מגבת של רחצה של פנים, אני עוטפת איתה את השיער שלי ומחכה 25 דקות. אני אוהבת לשים טיימר בשעון שמזכיר לי מתי הזמן לחפוף את השיער. בזמן שאתן ממתינות שיחלפו 25 דקות, אתן יכולות לעשות את זה, וגם את זה. כמה פרטים לגבי השמן קוקוס, איך לרכוש בכלל שמן קוקוס והיכן. אז שמן קוקוס אנחנו רוכשים היום, האמת שיש אותו בהמון סופרים, אפילו סופרים רגילים, אבל אם אתם לא מוצאות את השמן בסופר רגיל, אפשר ללכת ולרכוש אותו כמובן בכל חנות טבע אפשרית. שימו לב, דגש אחד ומאוד מאוד חשוב לגבי השמן קוקוס. שימו לב שהשמן קוקוס הוא בכבישה קרה ולא מזוכח. זאת אומרת, אם השמן קוקוס הזה לא מופק בכבישה קרה, אז אנחנו לא נהנה מכל הערכים שלו, גם על השיער שלנו. זאת אומרת, כפי שאנחנו מכניסים לגוף דברים שיש להם ערכים תזונתיים גבוהים, אז ככה זה, ככל שהאיכות של השמן תהיה גבוהה, אז אנחנו בעצם נפיק מזה את העיקר, והשיער שלנו יהפוך להיות מושלם בהבטחה. אז זהו, זה השמן שלי. אוקיי, אחרי שחלפו 25 דקות, הגיע הזמן לחפוף את השיער. אני אוהבת לחפוף את השיער 2 חפיפות לפחות. אני לא משתמשת במרכך, לי מספיק השמן קוקוס, אני לא צריכה עוד משהו על השיער, הוא מספיק רך ונעים ובלי קשרים. והדבר האחרון שאני עושה, אני אוהבת לייבש את השיער. אני מייבש את השיער שלי טוב טוב, והנה לכם. שגרה מדהימה לטפח את השיער שלכם. אז אני אשמח שתגידו לי ותכתבו לי בסרטון כאן למטה מה אתם חושבים על הסרטון, ואם אתן עדיין לא עוקבות אחריי באינסטגרם, אתן מוזמנות כמובן להיכנס, אני אשים לינק למטה, ולהסתכל על כל מיני דברים מגניבים שאני מעלה גם שם. שיהיה לכם שיער כיפי, מטופח, מלא ברק, ויום נפלא. ביי!